עישנת את הסמים שלך נשארת בור כצפת. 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 מי נתן לו לבשל? עישנת את הסמים שלך נשארת בור כצפת. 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 הוא לא הצליח להעיף את השיט שהוא קנה. אני לא זורק שום וואי זה קשה. אני לא זורק שום זין טוב חרל במנה. הוא לא דיבר איתי אבל דיבר בתחנה. אני לא זוכר כבר מה עשיתי וזה בטח משורה. 3 בלילה יהיה לו פלייטים כי התחנה סגורה. אם אתה רוצה לדעת להביא את המכה, תעצור מה שאתה עושה ותקשיב לי טוב עכשיו. שאתה מקבל אשראי שאתה פיל כל הרצפה. לפני שתרים אותו תעביר בהם מסר. אל תהיה סטלן כי זה עסק מסוכן. אל תהיה סטלן כי זה עסק מסוכן. נפתי ואת הטלוויזיה כאילו אני גיא לוי. כל הבושיט שאמר לו לא יושב איתי. אין סיכוי שאתה אמיתי. אין סיכוי שיצאתי בלי האקדח שלי. אני ממש מרגיש כמו גיא טבעי. הבאתי לי קלפיץ' ועכשיו הם רוצים לבטל אותי. אני ממש מרגיש כמו גיא טבעי. אנחנו אותו בן אדם חוץ מזה שהוא ממש הלוואי שהייתי מוציא ממך כל, סוחט ממך כל פאקינג שקל, יא זונה עצלנית. ממש השמיד.